מתאמץ. מזיע. גם כשקשה לא נוטש. הולך על זה עם כל הכוח. אני שומר על התורה, על המצוות, על הלימוד, ביגיעה. לא רק שקל לי, גם כשקשה לי. גם שלא הולך לי. חוקותיי, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לרעה אחריה. חוק. אין שאלות. חוק, אין שאלות. אני פשוט עושה. חוקותיי תלכו. מסלול, גלגל. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. איך זה שהשמש, רבותיי, כל הזמן ממשיכה באותו גל? אף פעם לא ראינו שהשמש כתבה, תכף אשוב. יצאתי למנוחה. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. אתם יודעים מה השמש, הירח, המזלות, שהם כל הזמן חגים ונעים? איך הם מחזיקים מעמד בכל הדרך אומרים שירה. איך הם מחזיקים מעמד? כי הם מבינים את גודל הפעולה שלהם. הם יודעים שאם אני אעצור, אין עולם. אם השמש עוצרת, אין עולם. אם הכוכבים הזאת מפסיקים להסתובב, רבותיי, אין עולם. אם הכדור הארץ מפסיק להסתובב, אין עולם. הכל מתרסק. הכדור הזה מעט את המהירות שלו, כולם עפים פה, כולם מתים. הכל מדויק עד להפליא. למה הם ממשיכים? כי הם מבינים את גודל האחריות שלהם. אם אדם היה מבין שאם אני לא לומד תורה, אין עולם, איך כתוב שמה? איי, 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 אם לא בריתי יומם ולי, לחוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם אדם היה מבין, הלו, קשה, אבל תדע לך. אם אתה לא תעשה את זה, העולם נחרב.